יכולים להתחיל. טוב, אז בוקר טוב לכולם. קוראים לי זיו אנג'ל, ואני עורך דין לזכויות יוצרים וקניין רוחני. המשרד שלי בתל אביב. אני מייצג את הלקוחות שלי, שמאנשים פרטיים, יוצרים של תחילת הדרך ועד חברות, סטארט-אפים וכו', אמנים, צלמים, גרפיקאים, עורכי וידאו, משלב ראשון של ממש עסקים קטנים, שותפויות, ועד הליכים בבתי משפט, בסימני מסחר, בעיצובים, בזכויות יוצרים המון. זה לחם חוקי, ומזה אני נהנה, וההנאה שלי זה לעבוד עם אנשים כמותכם שיוצרים. חייב להגיד שזו פעם ראשונה שאני מעביר הרצאה כזאת באינטרנט, כמו שאתם שומעים את הממ"ד סגור ועדיין שומעים את הבנות צועקות, אז הפעם אני בממ"ד ולא הן, שלא ישמעו את הצעקות. על מה אנחנו נדבר היום? כן, נראה שאני על המצגת. אוקיי, אז ההרצאה הזאת היא הרצאה על חוזים. בדרך כלל, הרבה פעמים אני מעביר הרצאות שהן הרצאות על זכויות יוצרים, ואני מגלה איזשהו צורך, וגם עלה בתוך הקבוצה, על חוזים, בייחוד בתקופה הזאת שאתם יושבים בבית ומוציאים דברים, וכן מתקשרים, איך אני חותם על חוזה במצב כזה, מה צריך להיראות בחוזה. קצת באני מאמין שלי, אני חושב שבין השאר, ביום-יום אתם חייבים לדעת איך לחתום חוזה, מה להסתכל על חוזה, כמו שאתם צריכים לדעת על זכויות יוצרים, על אף שאנחנו לא נדבר היום על זכויות יוצרים, אולי ניגע ממש בקצה המזלג, על דברים שנוגעים לכם, ככל שיספיק לנו הזמן. אנחנו גם נראה בסופו של דבר מה צריך להופיע בחוזה בסיסי, ואז אנחנו נדבר קודם כל על מה אתם רוצים, למה בכלל אנחנו צריכים חוזה, ששאלה שנשאלת הרבה, האם חייבים חוזה, בסוף אנחנו גם נראה מה קורה כשאין חוזה, ומה עוזר לנו, האם אפשר לעשות כל חוזה, מתי חוזה הוא לא חוקי, מתי חוזה נכנס לתוקף, מה התנאים, האם אפשר לבטל חוזה, כל מה שאני אומר הוא הרי דו צדדי, הוא גם לכם כמי שמציע את השירות שלכם ללקוחות, וגם עבורכם כלקוחות. זה תמיד דו צדדי. אז מתי אפשר לבטל חוזה, מה קורה כשיש חיובים והפרות של חוזים, ומה עושים במצב הזה, מה חייבים לעשות, מה לא חייבים לעשות, ובסופו של דבר, ואני באמת, הכי חשוב לי זה להגיע לאיך נראה, מה צריך להופיע בחוזה, התנאים, אני אתן לכם ככה נקודות למחשבה, ולהתחיל לרוץ. אז ככה, חוזה, בעצם חוזה הוא מפגש של רצונות, בעצם הוא נקראת בהצעה וקיבול. אני מציע משהו, הצד השני אומר, מתאים לי, לא מתאים לי, או אם הוא מתאים לי, אז הוא מאשר. אנחנו מגיעים למצב שבצד אחד יש מישהו שמציע איזשהו שירות או מוצר, ועד לרגע שהצד השני לא אומר, כן, זה מה שאני רוצה, אז החוזה לא קיים עכשיו. ההליך הזה של הצעה וקיבול, הוא בעצם ההליך הבסיסי ביותר של חוזים. הוא הליך שבעצם מתייחס האם עכשיו אני מנהל משא ומתן, אז יש לי כמה הצעות. בסופו של דבר, ההצעה האחרונה, זאת שקובלה בצד השני, היא המשמעותית, והיא זאת שגם מחייבת. עכשיו, אבל למה אנחנו בכלל צריכים חוזה? החוזה הוא בעצם הגורם היעיל ביותר להימנע מחיכוכים עתידיים. הוא נולד בעצם מתוך איזשהו עיקרון שהוא נקרא עיקרון חופש החוזים. זה אומר שכל אחד מאיתנו יכול להתקשר בכל חוזה, ותכף אנחנו נסתכל על כמה חריגים קטנים וכמה תניות קטנות שקיימות בחוק. ואנחנו בעצם יכולים להחליט איך אנחנו רואים את העולם העסקי מסביבנו. זה להבדיל מהסכמה, הסכם וחוזה הוא מחייב.
הוא מחייב כי אפשר בעצם להשתמש גם בחוק החוזים ששומר עלינו, וגם, סליחה, יש פה המון רעשים מסביבי, אני מקווה שזה לא מפריע יותר מדי, וגם בעצם לראות שאנחנו נפגשנו בעצם בצורה הנכונה, במפגש הרצונות של ההצעה והקיבול. אנחנו מקבלים את זה, וההסכם הוא בעצם מאפשר לנו לאכוף את זה בהמשך, אבל הוא בהחלט הגורם היעיל ביותר למנוע חיכוכים ולמנוע מצב שבו דברים הולכים לא בסדר. והוא מונע את אותם חיכוכים. עכשיו, מה הם החיכוכים האלה? מאיפה הם נולדים? הם נולדים מהדברים הבאים, מפערי מידע. בעצם בעיקר פערי מידע. אם אני עורך דין ואני יודע שכשאתם באים אליי יש כל מיני דברים שיכולים להסתבך, ואתם כלקוחות לא יודעים, אז אתם בפער מידע. אם אני כגרפיקאי יודע שבתוך ההזמנה יש דברים שיכולים לעלות יותר, או להסתיים במהירות כזאת או אחרת, אז יש פער מידע למול הלקוחות שלכם. פער המידע הזה תמיד קיים, אוקיי? עכשיו, מכאן נולד איזשהו מושג שאנחנו קוראים לו חובת גילוי, כדי שאנחנו ניכנס ונעשה את ההסכמים בצורה טובה, והמשא ומתן לקראת חתימת ההסכם תהיה נכונה, אנחנו חייבים לגלות, כל צד צריך לגלות לצד השני את אותו מידע שמי שמחזיק במידע ובידע הספציפי לא מחביא אותו, ובעצם יוצר לעצמו איזשהו יתרון שהוא לא הוגן. עכשיו, יש טעויות. יש גם חיכוכים של טעויות. אני חשבתי שאני חותם על משהו אחד, ובסופו של דבר הסתבר לי שיש משהו אחר. טעויות הן קיימות, זה חיכוך שקיים הרבה מאוד, אתם בטוח נפגשים כל הזמן בלקוח שאמר, אבל זה לא מה שהתכוונתי. טעויות יכולות לקרות, יש לזה גם מנגנון שאנחנו תכף נדבר עליו, אבל חשוב לזכור, טעות היא אף פעם לא בכדאיות. מה זה אומר? אם אני עכשיו תמכרתי עיצוב גרפי מסוים בעלות גבוהה, שלא הייתה כדאית כלכלית לצד השני, כי הוא מצא זול יותר נגיד, או כי הוא היה מקבל יותר אצל מישהו אחר, זאת לא נחשבת טעות. אבל יש דברים אחרים שהם חמורים אפילו יותר, כמו הטעיה מכוונת. אני בעצם אומר למישהו מה הוא ילך לקבל כשאני יודע שאני לא מתכוון לתת לו, אם אני מרמה אותו, או אם אני מבצע איזה חוזה שהוא למראית עין. מה זאת אומרת? אני אעשה כאילו שאני נותן לך שירות, אתה תשלם לי, הלבנות כספים קוראים ככה, כל מיני דברים שאנחנו לא מתכוונים להם, שני הצדדים לא מתכוונים להם, ובעצם הופכים לחיכוך עתידי. אז כאן אנחנו מגיעים כבר להאם כל חוזה וכל תנאי הוא מותר. דיברנו קודם בקצרה על חופש החוזים, אז חופש החוזים הוא עדיין מוגבל. הוא מוגבל כדי שבעצם אנחנו נראה שאנחנו נמצאים במדינת חוק ולא באיזה מקום שהוא מערב פרוע. אז חוזה לא חוקי. מה זה חוזה לא חוקי? נגיד אם אני עכשיו מזמין רצח, אז אני בעצם מזמין מהרוצח מעשה שאסור לו לעשות על פי חוק. אם הלקוח מבקש ממני שהחוזה יהיה בתשלום במזומן, כשאני צריך לדווח על העסקה, אז זה חוזה שהוא לא חוקי. אנחנו בעצם מגיעים לכלל עבירה. זה אומר שהתנאי הוא לא חוקי, תכף אנחנו נראה מה קורה כשיש תנאים שלפעמים אתם לא יודעים שהם לא חוקיים, והאם הם הורסים את כל החוזה, ותכף נראה. יש תנאים שהם מוגבלים בדין. נגיד דברים שקשורים להעסקה של עובדים, תנאים של העסקה. אסור לי להעביד היום מישהו מעל שעות מסוימות, אסור לי לשלם מתחת לשכר מינימום. יש ברירות מחדל בחוקים שונים. נגיד ברירות מחדל שנמצאות בחוק החוזים, בחוק זכויות יוצרים, בחוק החוזים האחידים. יש חוזים שלא ניתן לקיים אותם. אז אלה תנאים שתכף נראה, אם הם לא חוקיים, הם פשוט לא יחולו. זה לא אומר שאני הרי בסוף סובל הכל, אבל זה יבוא לידי ביטוי באיך שאותו חוזה בעצם יוכל לצאת אל הפועל.
יש חוזים ששוללים את ההתערבות של בית משפט. כלומר, לא, אני לא מדבר על תניות כמו גישור או בוררות, אלא תניות של אנחנו נלך לבורר מהעולם התחתון. אוקיי? זה דבר שאסור. או חוזה שאומר, אסור לך להביא את הסכסוך הזה לבית משפט, הוא אסור, זה תנאי שאסור לעשות, כי בעצם הוא ישם את אותו אדם מנגד שחותם במצב שאין לו שום אפשרות ליישב את הסכסוך אם הוא יתגבש. יש תנאים בלתי סבירים וחורגים מהמקובל. אם אני עכשיו אגיד לכם שאתם באים לחתום על תצהיר, ונניח שהבן אדם הכי יקר שיחתים אתכם, עורך דין, ייקח 200 שקלים על חתימה, על תצהיר, רק על החתימה שלו, ואני אגיד לכם, לא, אתם תשלמו לי על זה 10,000 שקלים, אז זה תנאי שהוא בלתי סביר, הוא חורג מהמקובל, ולכן הוא תנאי שלא ניתן להשתמש בו. שזה מביא אותנו לאותם פגמים בחוזה שהם חשובים, ויכולים בעצם להביא גם לביטול של ההסכם כולו או חלקו. אז הפגם הראשון הוא פגם בכשירות צדדים. אם יש לנו אדם שלא כשיר, שהוא קטין, לצורך העניין, אז הוא לא יכול לחתום על חוזה בלי שאנחנו מביאים בגיר לצורך העניין, שייתן גיבוי לאותו הסכם. אם בן אדם יש לו ממונה לו אפוטרופוס, אז הוא לא יכול בעצם לחתום על אותו הסכם. יש פגמים שהם טעות, הטעיה, עושק וכפייה. נתתי אותם קודם כדוגמאות קצרות של בעצם תנאים שהם לא חוקיים. אם אני עכשיו החתמתי בטעות, אמרו לי שאני הולך לקנות דירה ברחוב 4, מספר 4, ובסוף הדירה היא במספר 5, אז זה טעות, זה ברור. אבל אם עשיתי את זה גם תוך כדי שאני מנצל את הצד השני, אז זאת הטעיה ואפילו יכול להיות עושק. עושק זה מצב שבו אני שם מישהו בפינה, בעצם אני סוחט אותו, ממש ככה. דומה גם קצת לכפייה, אם אני אומר לבן אדם, אם לא תחתום, אז אני לא אתן לך שירות אחר שהוא כבר התחייב אליו, אז אנחנו נמצאים במצב של כפייה. כל הפגמים האלה, אפשר לשאול אותם בשאלה מאוד פשוטה. אם ידעתי, האם הייתי חותם בכלל על החוזה הזה? האם איימו עליי כדי שאחתום על זה? והאם ניצלו אותי כדי שאחתום? הפגמים בחוזה בעצם יכולים להביא, תכף תראו, לאותם ביטולים של הסכמים, או לפחות חלקם. לפני שאני ממשיך, ואנחנו רצים, אז בואו נשמע אם יש לי בינתיים שאלות על מה שדיברנו עד עכשיו. אביגיל? בינתיים אין לנו שאלות, נשמח שתמשיך. אוקיי, אז מתי בעצם יש לנו חוזה? אז חוזה ג'נטלמני, בתקיעת יד, היא חלה. דיברנו קודם על ההצעה והקיבול, אז החתימה עצמה היא זאת שהופכת חוזה לחוזה. תקיעת יד, לחיצת יד, היא הופכת חוזה לחוזה. גם אם מישהו כותב לכם בפייסבוק, אני מציע לו את ההצעה, בואו עכשיו אני מציע לכם וובינר במחיר של 500 שקלים, נותן כמה תנאים בסיסיים, ומישהו אומר לי, אני רוצה. אז ברגע שהוא אמר, אני רוצה, אני הצעתי לו, הוא אמר, אני רוצה, הפכנו את זה בעצם לחוזה מחייב, דיברנו על אלה שני הצדדים. זה בעצם הייתה לי הצעה, והוא הסכים לה. זה יכול להיות במייל, זה יכול להיות בוואטסאפ, זה יכול להיות בהדפסה על נייר וחתימה עליו. הכי חשוב זה שבעצם ההצעה תהיה מלאה. מה זאת אומרת? שיהיו בה התנאים שהם הכי בסיסיים. מה המוצר שאנחנו נותנים, או השירות, מה התשלום, מה התמורה, ובערך מעבר לזה לא צריכים יותר מדי, כדי שחוזה יהיה בסיסי ונכון. מה שכן, ואני אומר לכם את זה בתור מישהו שרואה את הצד השני, תוודאו ככל שאפשר שזה יהיה בכתב. בכתב, כלומר שאפשר להביא אחר כך עדות מסוימת. אפשר גם הקלטה, אגב, של טלפון, זה גם עובד. הסיבה שאנחנו אומרים את זה, כי בסופו של דבר, כשיש חיכוך כלשהו, מישהו אומר, אבל לא חתמנו.
אז אני צריך להוכיח את זה. אתם תצטרכו להוכיח שזה היה. אז אנחנו צריכים איזושהי ראיות, אנחנו לקראת הולכים לקצה, אז אנחנו רוצים לוודא שהדברים, שיש לנו דרך להראות שבאמת אותה הסכמה התגבשה, שהייתה הצעה ושהיה קיבול. אם הדברים נמצאים, הם עמומים, ככל שהם יותר עמומים, אז הם יוצרים עוד פתח לחיכוכים, כמו שהראיתי קודם. זיו, יש לנו 2 שאלות מהקהל. אוקיי, כן. אחת, זה כרגע אקטואלי, אם שיחה מוקלטת נחשבת כחוזה. אז כן, בהחלט. השיחות מוקלטות הן נחשבות חוזה. צריך שוב, כדי שהשיחה המוקלטת תהיה חוזה, צריך שיהיה בה פירוט של מה אני נותן, מה התנאים החוזיים, כלומר, מה התנאים המסחריים, מה התשלום ומה נותנים ומקבלים. ובעצם, כן, זה מספיק. אני אתן לך דוגמה. היום יש, אני רוצה ללכת צעד קדימה. אפילו אימוג'יז התקבלו בבתי משפט בשנתיים האחרונות כמראים שחוזה התגבש. כלומר, אם אני עשיתי למישהו ככה, אחרי שהוא עשה הציע לי הצעה, זה אומר שהוא מתכוון, כן לקיים את החוזה מהצד שלו, הוא הסכים לתנאים. אם אני הייתי מסמן לו פרצוף כועס, אז זה גם יכול להראות שאני לא מסכים באותם תנאים. אז בתי המשפט גם היום מבינים שיש יותר ויותר כלים שיכולים להראות שחוזה יתגבש. אז גם בהחלט הקלטה יכולה להתקבל, הקלטה של שיחה יכולה להתקבל, אגב, שיחה לא רק אינטרנטית או טלפונית, גם שיחה בין שני אנשים שמדברים, אם יהיו הקלטה ויש שם גיבוש של ההסכם, אז היא יכולה לבוא לידי ביטוי כקיבול של אותה הצעה. ולשאלה השנייה? ובינתיים נוספו לנו אפילו עוד 2 שאלות. השאלה השנייה היא, האם חוזה והזמנת עבודה זה שווה ערך, אדם שואל? אז כן, זה לא משנה אם תקרא לזה הצעה להזמנת עבודה, הצעה להסכם, הסכם, הזמנת עבודה, ברגע שיש בה פעולה של קיבול, ואם ההצעה היא הצעה בלתי חוזרת, אז כן, אם היא רשום בהצעה, אני מציע לך את השירות 1, 2, 3, 4, 5, תחתום כאן למטה שזה מקובל עליך בתנאים האלה, אז זה מגובש בהחלט כהסכם. אני אקח קצת כאילו לדוגמה שהיא קשה יותר, שזה מעולם הנדל"ן, שלפעמים מציעים לאנשים לחתום על זיכרון דברים. אולי שמעתם על המושג הזה. אז זיכרון דברים הוא חוזה לכל דבר. אף עורך דין שמתעסק במקרקעין לא יתמרץ אתכם לחתום על זיכרון דברים, כי מבחינתו ההבדל בין זיכרון דברים להסכם מבחינת בתי המשפט זה אותו דבר. אז אי אפשר לחזור בעצמך ממה שכתבת בזיכרון הדברים. אז לכן אותה הצעת מחיר שלכם היא בהחלט יכולה להיחשב כהסכם. מה שאפשר לעשות זה לפעמים לכתוב בהצעת המחיר שהתנאים המפורטים נתנו לאחר חתימה על הצעת המחיר, אם אתם לא רוצים להכניס יותר מדי פרטים, אבל גם תראו תכף כשנגיע לאיך נראה, שלא כל דבר צריך להיות מאוד מאוד מפורט ומסורבל ומנוסח בצורה שהיא משפטית, צריכה להיות בעיקר מובנת. יש עוד שאלות או שאנחנו מתקדמים? כן, עוד טיפונת שאלות. האם חוזה יכול להיכתב לחלוטין לבד, או שכדאי לעבוד עם פורמט של עורך דין? או לעבור את זה? קודם כל, לעבוד עם פורמט זה תמיד לא טוב. פורמט, אם הוא מותאם למה שאתה עושה, זה נכון. אני קצת בניגוד אינטרסים פה, כן? עולם החוזים הפך להיות יותר ויותר מסובך, ככל שנהיו בו יותר ויותר אפשרויות, וככל שנהיו יותר ויותר עורכי דין, שמייעצים ללקוחות שלהם, בוא, הנה, כאן אתה יכול לתבוע, כאן אתה יכול להתחמק מהסכם. בעולם אידיאלי, מספיק שהיינו אומרים מילה זה מילה, מה שנקרא, כמו שהילדים אומרים, אז זה היה מספיק כדי למנוע מצב שבו חוזה הוא מופר. אבל ככל שהעולם המסחרי הולך ונהיה מורכב יותר, כן כדאי שיהיה הסכם מסודר, כן כדאי לכם להשקיע אם יש לכם שורה של אותו סוג של עסקאות שאתם עושים, שיהיה לכם טמפלט שמתאים לכם, שבניתם עם בעל מקצוע או בעצמכם, ולראות שהוא מכסה, ומשם להמשיך הלאה ולהתאים אותו להסכמים מסוימים שיצטרכו יותר, וגם זה עניין של עלות. אם יש לכם עכשיו הסכם של 150,000 שקלים, אז שווה להשקיע את האלפים הבודדים כדי להבטיח שההסכם הזה קורה,
אם ההזמנת עבודה שלכם כל פעם היא 2,000 שקלים, לא מצדיק ללכת לעורך דין, אבל כן מצדיק שזה יהיה לכם הסכם כזה לאורך זמן. וידאו קביל בו... כן, שאלה אחרונה, ואז נתקדם ונחזור לשאר השאלות בהמשך. האם וידאו הוא קביל באותה מידה שטקסט מוקלד קביל? בוודאי, לא רק זה... כאילו, מתי שיחה תקבל תוקף משפטי? בוודאי, ולא רק זה, היום יש, נגיד, לצורך העניין, עם צוואה היא סוג של הסכם, אז היום בתי המשפט מתמרצים, והאפוטרופוס הכללי, נגיד, מתמרץ אותנו להקליט ולצלם את האנשים חותמים, כי מה יותר טוב מזה? אם אני יכול לראות את הבן אדם ולהיות מובע, גם לקבל את הבעות הפנים שלו, האם הוא מסכים באמת, והאם הוא מדבר בצורה רציפה, או אם הוא מבולבל, דיברנו על הקשירות, אם מישהו מקליט והוא רואים שהוא לא בעניין, והוא סנילי לגמרי לצורך העניין, אז מן הסתם הוא לא היה כשיר לקבל את ההתחייבות, אבל אם הוא יודע ורואים בהקלטה שהוא יודע על מה מדובר, אז בוודאי שזה קביל, וזה עוזר לנו. חשוב לנו זה התיעוד. בואו נמשיך הלאה כדי שנגיע לדברים הנוספים. מה קורה אם חסר בחוזה משהו? עשיתי חוזה וקיימים פה דברים שחסרים, חסר לי נגיד 200 משלמים, חסר שם כל מיני פרטים אחרים, אז קודם כל מקיימים מה שאפשר. מה שכתוב בהסכם, תמיד אנחנו מנסים לקיים אותו. יש מילה שתזכרו אותה, הסכמים נועדו להתקיים. אם חתמתם, אנחנו רוצים לקיים אותם. אז זה אומר שקודם כל, וכלל נוסף שאנחנו מדברים עליו הוא כלל העיקרון הכחול. מה זאת אומרת? אנחנו מפרידים מתוך ההסכם מה שאפשר לקיים מתוכו ומה שאי אפשר. אם דיברנו קודם על התנאים הלא חוקיים, אז מה שהוא לא חוקי, אנחנו פשוט כמו שעושים עליהם פס שחור, והם יוצאים מהחוזה, אבל את שאר התנאים אנחנו כן מקיימים. עכשיו, מה שלא ניתן, לא פירטנו, אז משלימים לפי מה שנהוג. משלימים לפי מה שנהוג, זה אומר, אם נהוג שהקבצים נשארים אצל הגרפיקאים, אז ככה משלימים את זה, גם אם לא כתבנו את זה. משלימים לפי החוק. בחוק זכויות יוצרים, לדוגמה, יש הרבה מאוד דברים שקובעים איזשהו תנאי שאנחנו קוראים לו תנאי קוגנטי, תנאי בסיסי, שאפשר להתנות הפוך אליו בחוזה, אבל אם הוא לא מופיע בחוזה, אז יחול החוק. אני ממליץ, וגם תכף תראו, כמה שיותר לפרט, כדי להימנע ממצב שבו יש חילוקי דעות. אבל מה קורה אם אני חתמתי ואני רוצה להתחרט? אז אמרתי לכם קודם, הסכמים צריך לקיים, תזכרו את זה, צריך לקיים אותם, שני הצדדים, בשביל זה הם קיימים. אם אנחנו רוצים לבטל, אנחנו חייבים להודיע. אוקיי? אנחנו צריכים להודיע, צריכים להוציא הודעת ביטול מסודרת. אני מבטל, אני רואה בהסכם בינינו מבוטל, כדי שלא יהיה ספק, יהיה איזה צעד, אומנם שהוא נשמע מישהו שמתחמק, אם הוא מתחמק זה לא מספיק, זה לא אומר שהוא ביטל, הוא לא עונה לכם לטלפונים. אבל מה שיכול להיות שאם אותו, יש לכם מישהו שהזמין לי כמבודד, והוא מסנן אתכם, פעם, פעמיים, 10 פעמים, אתם יכולים להוציא לו הודעת ביטול. אני שולח לך מכתב, היות ולא ענית לי 10 פעמים, אני מודיע שההסכם בינינו בטל, אני מבקש ממך לשלם לי על הזמן שעבדתי עד עכשיו, לצורך העניין. או מה ששילמת לי עד עכשיו הוא חלק מהמקדמה שלא מחזירים. כדאי שהדברים יהיו כתובים כמה שיותר בהסכם, כדי שלא יהיה ספק. אבל אנחנו גם יכולים לתבוע נזקים על הביטול. שזה מה שאמרתי קודם, אם אני עכשיו עבדתי כבר ולא שילמו לי מקדמה, אז נוצר לי נזק. אם הסתמכתי על ההסכם הזה, הסתמכתי וכבר ביצעתי, עשיתי שעות עבודה שמעבר למה שקיבלתי במקדמה, אז נוצר לי נזק ואני יכול לדרוש את הנזק הזה. רגע, ועדיין אני רוצה לבטל. אז האם אני יכול? אז יש חוזים שאי אפשר, בתי המשפט תמיד מנסים להביא אותנו למצב שאנחנו מקיימים את החוזים, כך או כך, אבל לחוזים אישיים אי אפשר לכפות על אנשים. אני לא יכול לכפות על בן אדם להמשיך לטפל בהורים המזדקנים שלי, למרות שהוא לא רוצה. אבל אפשר לקיים בהסכמה ולפי תנאים שנקבעו בהסכם, ואם יש פגמים בחוזה שהם לא בכדאיות, אז עדיין אפשר לקיים מה שדיברנו, טעות, הטעיה, או שחוזים אחידים, אלה דברים שאפשר לבטל את ההסכם וגם למצוא את עצמכם במצב שאתם לא חייבים לשלם פיצויים או נזקים שהצד השני גרם לכם או אתם גרמתם לו.
רגע, עכשיו החוזה התבטל, אז מה אנחנו עושים בדיוק? אז אמרנו קודם, אנחנו מקיימים את מה שאפשר. לפעמים תסתכלו על המצב שקורה עכשיו, הרבה עם חוזים של שכירויות. אז לפעמים צריך לדחות או להתאים את הקיום. מה זאת אומרת? אם אני לא יכול עכשיו ללכת לבנק, למשוך כסף ולשלם לשכירות, אז ברגע שאני אוכל למשוך כסף, אני אשלם. אם אני צריך עכשיו לפנות את הדירה שלי, אבל אני לא מצליח למצוא אף מוביל, אז יהיה מאוד קשה לבעל הבית לבוא אליי בטענות אם אני לא הצלחתי לעמוד בתנאי ההסכם. זה לא שאני לא רוצה, אבל אין לי מוביל, כי אסור על פי חוק היום להביא מובילים, להעביר את הדירות. זה קורה המון עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה, אבל זה קורה גם בעולם העסקי הרגיל כל הזמן. יש פיצויים מוסכמים. אפשר לקבוע מראש מה קורה אם החוזה יתבטל, לקבוע פיצויים מוסכמים, לקבוע פיצויים על איחורים, לקבוע כל מיני סנקציות. אם זה מופיע בחוזה, זה עובד, אחרת אנחנו נצטרך לריב על זה, ונצטרך לריב על הנזקים שבפועל. אז רגע, אז מה יש בו בעצם בחוזה הזה, שכל כך הרבה אנחנו מדברים עליו? איך מתחיל להיראות? אז קודם כל תזכרו, כל מה שיקרה בו, וכל מה שעלול להסתבך בו. מה שיקרה בו, אמרנו, מה אני נותן, מה אני מקבל, ומה שעלול להסתבך בו כדי, ביום שדברים, אנחנו היום חברים, אבל מחר לא מרוצים מהמוצר, או דורשים ממני דברים נוספים, אז אנחנו צריכים לתת מענה לזה. אז מה אנחנו שמים בהסכם? אז קודם כל את הצדדים להסכם חשוב מאוד מאוד, ושמים את דרכי ההתקשרות, מספרי תעודת זהות וכתובת דואר עדכנית. למה? מחר אני צריך לפתוח תיק הוצאה לפועל, שיהיה לי איך להגיע לאותו אדם. כן, אני יודע, אבל כן, אני רוצה גם לדעת איך ליצור איתך קשר, אני רוצה להודיע לך הודעת ביטול, אני רוצה לעדכן אותך אם איחרתי, אני רוצה לעדכן אותך שאני אשלח לך במייל, אז תראו שהדברים האלה מעודכנים ונכונים, זה חוסך הרבה מאוד סימני שאלה. תכתבו בהסכם מתי הוא נחתם, ובאיזה מקום. זה עוזר לדעת שהחוזה הזה הוא לגיטימי, ולא עשיתי עכשיו חוזה בדיעבד. אמרנו קודם, מה כל צד נותן ומה כל צד מקבל. לצורך העניין, מתי כל חיוב קורה? האם יש חיובים שהם תנאי לקיום החוזה? אנחנו קוראים לזה חוזה מותנה. אז הרבה פעמים תנאי לקיום החוזה זה העברת מקדמה. הגיוני מאוד. אתה רוצה שאני אתחיל לעבוד, תעביר לי מקדמה. תנאי לחיוב שלי לעשות את עבודת הייצור, היא שאתה מעביר לי את הלוגו שלך. אתה מעביר לי את המלל שאתה רוצה שיופיע באותה גרפיקה שאני מכין. מה בדיוק הלקוח מקבל? האם הוא מקבל רישיונות שימוש לשידור של פונטים? אוקיי? או אם הוא מקבל את הרישיון הסטנדרטי. שימו לב, הרבה פעמים, וקצת נוגעים בדברים שיותר ספציפיים אליכם, אתם נותנים ללקוחות שלכם רישיונות שימוש בדברים שהם מעבר, לא רק שלכם, הם בעצם מוצרים שאתם מנויים עליהם. לפעמים זה מוזיקה, לפעמים זה פונטים, לפעמים זה וקטורים ממקומות כאלה או אחרים, אז הלקוח צריך לדעת בדיוק מה הוא מקבל. בנק שעות, האם הוא מקבל רישיון חופשי, להשתמש במה שאתם נותנים בו, הצבתם לו דף נחיתה או כל דבר אחר, האם הוא יכול עכשיו להשתמש בו לנצח, תכף נדבר על זה, אני מקווה שנספיק. מה באחריות הלקוח? הוא צריך להעביר לכם את הרישיונות לפונטים מסוימים אולי, רישיונות לצילומים, הצילומים, אולי צריך להעביר רליסים לאותם צילומים, כדי שאתם לא תהיו בדבר עבירה. האחריות שלו זה לשלם, תשלומים, לא שילמת, אז החוזה נתקע, ואני לא אתקדם לשלב הבא לצורך העניין. מה שאני בהחלט מתמרץ אתכם זה לקבוע מנגנון של מה קורה כשדברים משתבשים. לחשוב, תנסו לחשוב, וככל שיהיה לכם יותר ניסיון בחוזים, אתם תדעו יותר. אתם רוצים לקצר את המרחק הזה, אז זה המקום באמת להתייעץ או עם מישהו ותיק, או שוב לפנות למישהו שמתמחה בזה עורכי דין, שאלתם מתי, אז זה השלב הזה. אם אתם מאוד בתחילת הדרך, הרבה פעמים פונים אליי או בתחילת הדרך, או מישהו שכבר יש לו המון ניסיון, והוא אומר, הגיע הזמן עכשיו שאני אשב עם עורך דין, והוא בעצם יכין לי הסכם שאני אוכל להשתמש בו לאורך זמן. נגיד דברים של ביטוח, גיבוי, החזר כספי. האם יש יוצר חלופי? אני חולה ואני לא יכול להצליח לעשות את הגרפיקה. מה קורה בהפרה של זכות יוצרים? זכויות שנותרות ללקוח, האם אני עושה לך תיקונים נוספים? כמה תיקונים?
מה קורה עם צדדים שלישיים באים ופונים אליי? אתה משתמש בסימן מסחר שלי ללא רשות. איך אני מתמודד עם זה? מה קורה עם יישוב מחלוקות? אם אני עכשיו יש לי הזמנת עבודה מניו יורק, האם יהיה אפשר להזמין אותי לבית משפט בניו יורק, או שהדין יהיה דין ישראלי? איך מיישבים את המחלוקת? נגיד בגישור, בבוררות, יש לנו חבר משותף שיכול להכריע בינינו. פיצויים מוסכמים. רגע, ולא סיימנו. מה קורה עם החופש האמנותי שלי? אפשר, אי אפשר? זה בסדר שהוא יגיד לי, אני לא אוהב את זה? הרי זה בעיה, הוא כבר, אני לא, העבודה שלי, עשיתי את העבודה בתור גרפיקאי. מה היחס שלי למול לקוח שנותן לי עבודה בריטיינר חודשי? האם אני עובד שלו או שאני פרילנס? האם יש יחסי עובד מעביד? זה סופר משמעותי, יש לזה משמעויות אדירות. גם, אגב, בין היוצרים, בשת"פ, אתם עכשיו יושבים ומכינים ביחד, יש לכם אנשים אחרים שעובדים בשבילכם, או אתם עובדים בשבילם, עובדים, אז שאלת הקרדיט, זכויות שימוש, שוב, יחסי עובד מעביד, חוזרים ומתקדמים, אנחנו מתחילים ככה להילחץ קצת בזמן, אז אני רוצה להתקדם ותכף להגיע לשאלות. אני רוצה לספר לך שבדיוק זום עדכנו אותנו שאנחנו לא מוגבלים בזמן הפעם. וואו, איזה יום. זכינו. אז שתדע שכשאתה מחליט שסיימנו, סיימנו. נהדר. אז אולי זה הזמן לשאול שאלות? על כרגע... יש לנו שאלות. כן. מעולה. אז קיבלנו שאלה, שאלה על שיווק אני קצת לא שומע אותך. עכשיו אתה שומע? כן, אני שומע את אביגיל, כן. בעצם, נירה שואלת, שאלה שיווקית, איך אנחנו מסבירים ומשכנעים את הלקוח שלעבוד עם חוזה עבודה מסודר זה טוב? כלומר, היא מרגישה שזה קצת מבריח לקוחות ממנה. אז קודם כל, חוזים כותבים בשפה של אנשים, ולא של עורכי דין, זה מאוד חשוב. וחוזה צריך להיות מאוד מאוד ברור. השאלה היא לא שאלה משפטית, גרדה, אלא יותר שאלה של מה אני נותן ומה אני מקבל. הרבה מאוד מהדברים הם צריכים להיות ברורים בעניין הזה. כלומר, גם להסביר ללקוח. אני לא רוצה לריב איתך בעתיד, אני רוצה, נגיד, ניתן לדוגמה את שאלה בזכויות יוצרים, תמיד מגיע לכם קרדיט. אבל אם נריב על זה אחר כך, אני אגיד, אוקיי, אבל החוק מחייב אותך לתת לי קרדיט. אבל אם אני אכתוב את זה, אז תגיד ללקוח, אני רוצה שזה יהיה ברור, כי זה החוק. ואני לא רוצה שאתה תגיד לי אחר כך שהייתי חייב לתת לך קרדיט. לא. ככל שתהיו יותר ברורים על לקוחות, ההסכם אמור בעצם לעזור להבהיר את הדברים האלה. הוא אמור למנוע חיכוכים, ואגב, כן, עדיף לכם לפעמים לבוא ולדעת שיש לכם לקוח שמוכן לעמוד בתנאים, הוא מבין מה התנאים, מאשר כזה שיבוא להגיד, נטפל בזה אחר כך. נטפל בזה אחר כך ייצור את אותו הבדל בין עסקה מוצלחת ללא מוצלחת, כי העלויות של לטפל אחר כך בדברים האלה ולפנות לעורך דין ולטפל בזה, הן הרבה הרבה יותר גבוהות. לכן אמרתי, זה המונע היעיל ביותר, הזול ביותר, גם לסנן לקוחות שהם לא רציניים. אז, שוב, זה לא צריך להיות 4 עמודים. חוזה של גרפיקאי יכול להיות הצעת מחיר של עמוד, שרשום בו, הכי חשוב מה שהוא ידע מה מקבל, איזה רישיון. לצורך העניין עכשיו אני רוצה לעצב קופסה בשביל הלקוח שלי. כמה פעמים הוא יכול להשתמש בזה? איפה הוא יכול להשתמש בזה? הוא יכול להפיץ את זה בארץ? הוא יכול לשכפל את זה? הוא יכול לקחת את הגרפיקה ולהכין ממנה באנר? אז בואו נהיה ברורים, ואז לא יהיה לנו סימני שאלה אחר כך. יכול להיות שזה יעצבן את הלקוח, אבל יכול להיות שזה יהיה גם פתח, תראו, לתמחור נכון יותר של המוצרים שלכם. עוד שאלה? אז בעצם כל עוד השפה שלי ברורה כשאני מדברת בטקסט שלי ללקוח, לצורך העניין בהסכם, היא לא צריכה להיות שפת עורכי דין. אני יכולה במילים שלי לנסח. נכון, והרבה פעמים, ואגב, אני חייב להגיד, אני לומד הרבה מאוד מהלקוחות שלי, להמשיך ולהקפיד, כשאני מנסח חוזים בשבילהם, שזה חוזה שהוא מובן. בייחוד בחוזי עבודה כאלה של יצירות ושל גרפיקאים וצלמים, אני מבין עם מי אני עובד, אז אני גם לומד מכם בחזרה כשיש משהו שהוא לא מובן, שהוא משפטי מדי. אבל כן, הכי חשוב זה שיהיה מובן. ההרצאה והקיבול פה, מתחילת ההרצאה,
תבינו כמה היא חשובה. בן אדם צריך לדעת מה הוא קונה בעצם מכם. אתם צריכים לדעת איך הוא משלם לכם. אם המנגנון הוא מורכב מדי, והוא לא מובן, אז יהיה קשה גם להסביר אותו בסוף הדרך, שיהיה לנו חיכוך. בואו נמשיך רגע לשאלות של לתבוע או לא לתבוע, שזה שאלות שעולות הרבה מאוד פעמים, האם כדאי לי, האם לא כדאי לי? אז קודם כל יש הרבה שיקולים שעולים בגלל אותם הסכמים. אז קודם כל, דבר ראשון שעולה, כל מה שאתם חושבים, אם עכשיו היה לקוח שלא שילם לכם, או לקוח עבודה גדולה והוא הבריז לכם, פתאום לא עונה, ויש לנו חוזה, אפילו אם יש חוזה. יש הרבה שיקולים שצריכים להביא אותם בחשבון. אחד הדברים שהכי משמעותיים זה יחסי לקוח ספק. יש הבדל בין מישהו שגנב מכם את היצירה, פשוט ראה אותה באינטרנט ולקח אותה, לבין מישהו שהוא לקוח שלכם. זה מבחינת היחס שלכם לזה האם אתם רוצים שימשיך להיות לקוח שלכם. מה ההשפעה שלכם למולו מבחינת מערכת היחסים? כשאנחנו טובים, אנחנו מבינים שהגענו לסכסוך שהוא שבר אמיתי. אבל יש גם דברים שהם שאלות של כדאיות כלכלית, כמו עלות משפטית, זמן, טרחה, סיכויים משפטיים. לפעמים הסיכויים המשפטיים הם נמוכים והם לא כלכליים. אבל יש גם שיקולים נוספים, שיקולים של הרתעה, שיקולים של שווי החוזה. אם החוזה הוא ב-150,000 שקלים, והפרו לי אותו, ואני הסתמכתי על זה, ובגלל זה קניתי עכשיו תוכנה מאוד יקרה, במיוחד בשביל אותו הסכם, בשביל אותה עבודה, ועכשיו הוא לא משלם ונעלם, אז יש לי נזק ממשי של אותה תוכנה שרכשתי. אבל גם צריך מאוד לזכור שצריך להתנתק רגשית מאותם שיקולים, ובאמת לשקול שיקולים של סיכון וסיכוי. אני שוב חוזר על סוף מעשה במחשבה, תחילה, כי אנחנו רוצים שחוזים יתקיימו, אנחנו לומדים מחוזה לחוזה, אנחנו מתייעצים כשצריכים, שאלתם קודם מה קורה כשהלקוח נרתע, אז אל תיכנסו למיטה חולה. אם החוש העסקי שלכם אומר שהבן אדם לא ישלם, או לא רציני, או לא מגובש, אל תדחפו, אני לא מציע לדחוף בן אדם לעסקה, אם אתם ממילא יודעים שבסוף הוא לא ישלם, או שהוא יתחיל עכשיו לריב. אם יש לכם עכשיו 4 שעות עבודה, אבל תצטרכו אחר כך שעתיים להתעסק בלגבות את הכסף, אז לפעמים, או שתתמחרו את זה, לגיטימי, לתמחר את השעות הנוספות האלה, או לוותר לפעמים על עסקאות. קחו מקדמות ראויות, ממש ככה, ולפעמים גם ביטחונות. ביטחונות, אם אתם רואים שזו עסקה גדולה, אפשר לבקש צ'ק מקדמה או צ'ק דחוי, זה איזשהו ביטחון טוב. בעסקאות יותר גדולות אפשר גם לבקש ערב לזה. יש, ככל שעולם העסקי יותר גדול, יש פה, אני מכיר את הקהל, אבל רק שתדעו, לא סתם כשאתם שוכרים דירה, מבקשים אפילו לפעמים כסף בבנק לראות שיש לכם. אבל יש כמה דברים שמה שיש לכם ליוצרים של קניין רוחני ויצירות בפרט שאין לאחרים, שיכולים מאוד לשמש אתכם כשאתם מבצעים גם תמחור, אבל גם עורכים את ההסכמים. אז קודם כל יש לכם את הזכות לתת רישיון שימוש, שהוא מאוד מאוד מגוון. רישיונות שימוש בעצם מאפשרות לכם לקבוע מה אתם בדיוק נותנים ללקוח. רישיון שימוש יכול להיות מוגבל למקום, למדיה, לתקופה, זמן. כמה זמן אפשר להשתמש ביצירה שלכם? האם אפשר להשתמש בכל היצירה, בחלקים ממנה? האם מותר לו לעשות שינויים ביצירה או לא? האם הוא יכול לפרסם, להפיץ, למכור מחירה חוזרת, ועוד ועוד ועוד. עכשיו, למה זה כל כך כוח כזה גדול? כי אני יכול לתמחר את זה. אני רוצה עכשיו לקנות מכם עיצוב בלי קרדיט, אז אתה יכול להגיד לי, אין בעיה, אבל זה יעלה לך יותר. או אתה יכול להגיד לו, אני לא מוכן. אני רוצה עכשיו את אותה קופסה שהדפסתי לך, אני רוצה להפיץ אותה גם לארצות הברית. אין בעיה, אני אשמח, בוא, זה לגיטימי, זה נהדר, זה אומר שאתה מצליח. אני רוצה לראות מזה עוד תמלוג. אני רוצה, עכשיו, אלה דברים שאם תדעו לתמחר אותם נכון, גם ישימו אתכם בנקודה יותר רצינית למול הלקוח. תדעו גם להסביר להם את הרצינות הזאת, ובסופו של דבר גם להרוויח במקומות שאולי חשבתם שלא תרוויחו בהם. עכשיו, גם אפשר לשלול את אותם זכויות יוצרים בתנאים מסוימים. נגיד, תנאי לזה שיש לך את הרישיון שימוש, זה ששילמת את כל החוזה.
לא שילמת לי, אז הרישיון שלך יפקע תוך חודשיים, תוך חודש, ואז אתם נמצאים במקום אחר, תוכלו לתבוע אותו ותהיו בנקודת פתיחה הרבה יותר טובה לאותה תביעה, וזה שם לחץ מאוד מאוד גדול על הלקוחות שלכם. ואתם, ברוב המקרים היצירה היא שלכם, ברוב המקרים, גם ביצירה מוזמנת, אתם תקבעו את התנאים. נקודת המוצא ליצירות מוזמנות שהבעלות היא של היוצר, יש רק מספר חריגים בחוק, זה הזמנה שהיא, הזמנה ליצירה שהיא אירוע משפחתי, נגיד אם הצבתם הזמנה של חתונה או בר מצווה, זה אירוע משפחתי, בצילומים ובציורים זה פורטרטים, כשמדובר במדינה, אז המדינה כנקודת מוצא היא הבעלים, עם המזמין שלכם, עם מדינת ישראל, אז היא בעלת היוצרים, אבל על כל הדברים האלה אפשר להתנות בחוזה, שזה נהדר, זה לא קיים בכל החוקים. עכשיו עוד דבר קטן. כן. שאלה מהקהל שלנו, הם שואלים אם אפשר, בדיעבד אתה כותב דברים בחוזה, כי אני והלקוח שלי הסכמנו להם, והלקוח אפילו חתם, אבל אז מסתבר שהחוק אומר משהו אחר, נגיד על זכויות יוצרים. האם החוזה שלי עכשיו ללא חוקי? אז זה התפרצנו לדלת פתוחה. אם אין הסכם, או משהו לא מופיע, אז יש חוקים שמגינים על היוצר, אלה חוקי זכויות היוצרים, חוק עיצובים, פקודת סימני מסחר, חוק החוזים, פקודת הנזיקין, אני יכול לתת לכם פה. עכשיו, ולכן, כמו שדיברנו על כלל העיפרון הכחול, מה שלא מופיע בחוזה ימולא על ידי אותם חוקים. הם בעצם גוברים, הם נותנים איזושהי מסגרת. אבל, שוב, זה יוצר מצב שהוא מאוד מאוד לא נעים לפעמים מול הלקוח, הוא גם לדעתי קצת לפעמים לא הוגן. אז לכן חובת הגילוי שלכם, קודם כל אתם צריכים לדעת כיוצרים, על זכויות יוצרים נדבר בפעם אחרת בשמחה רבה מאוד, אבל אתם צריכים לדעת, וגם ראוי שתגלו ללקוח, כדי להימנע מזה, וגם בסופו של דבר יש כללים כמו תום לב ודברים כאלה, תקיימו חוזים, תקיימו את החוזה, תנהלו משא ומתן בתום לב, אל תסתירו דברים, אתם תימנעו מהרבה מאוד חיכוכים. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לכתוב בדף פייסבוק שלי, העסקי או האישי, או בקבוצה. אני אשמח לענות, אני באמת רואה בזה חשיבות מאוד גדולה שאת הדברים הבסיסיים תדעו.